למהלך הזה נותרו 3 שניות. מלסון עובר שם על חסימה, זה לא מגיע אליו. גרשון יורה, הוא מדייק, איזה סל. האם הריצה נמשכת עכשיו, רון, מול לימונד. גרשון לוקח עוד 3, ואותה חצי פינה, רק רשת, פסק זמן של דני פרנקו, ריצת 10-0. סווינג הולך עכשיו לגרשון, טווח אדיר, וזה נכנס לו. תוצאה נמוכה. הסירה הזאת מגיעה לגרשון, הוריד למטה לדונלדסון. 5 שניות תזרוק דונלדסון מול 2. יופי, גרשון הולך למקומות, למקום פנוי. חוסר ביטחון בקליעה והתוצאה לנגד עיניך. נכון. ג'ונסון מטיס עכשיו את גרשון לשלשה מהפינה. דן שמיר ברבר, ג'ונסון אבל מחזיר חזרה, גרשון בפינה, מרים את השלשה מהר, גרשון. אז זה מתחיל עכשיו להיכנס מתישהו גרשון לעוד 3. יו, רביעית של גרשון. גרשון ל3. עמית גרשון. ווריק. לייסנר. גרשון. גרשון. עמית גרשון. עמית גרשון רץ את עצמו לדעת, מקבל חזרה מווריק. יכול שהוא יתעייף קצת. איזה יתעייף, איזה בטיח. קולמן. ג'ורדן סווינג. הנה מה הכדור. גרשון, הטעיה. מקפיץ את השומר שלו בצורק. 3. איזה ג'ונסון, כבר באר שבע נמצאת בהתקפה. שוב גרשון, לוקח את הזריקה. עוד שוב, מדייק. עמית גרשון קולע. דונלדסון. כדור הזה של גרשון. צולף, 3 נקודות. היה כדור של זיס, לא לוקח את הזריקה. גרשון דווקא כן. מדייק. נראה מה באר שבע עושה בהתקפה הזאת. רוצה 3, גרשון, יש לו את זה. סווינג, אתה היה ג'ורדן סווינג. גרשון ל3, יורה ופוגע. 11 נקודות יתרון. גרשון, גרשון נוהד, בוער, רותח כמו החמסים בחוץ. את ההרכב, ירושלים מפתיעה באזורית לוחצת, מה שרוצים חדירה והוצאה לקליעה מ3. אני מניח שרמי אדר יחבק את זה, למרות שזה לא התרגיל, הוא רצה חדירה, אבל גרשון מחוץ לקשת פנוי, זה משהו שאתה רוצה. מרשים, זה החלק השלישי במשפט הזה שראיתם, 0 איבודי כדור. גרשון ל3.